לא צלח. הם לא הצליחו במזימתם ולא פגעו בנו, ניסו בכל כוחם. חלק גדול מאוד מהתשתיות שלהם, של אותו איום, הושמדו. ואיום נוסף שהיה כמו השפן שבכובע, ובגלל קונספציה שגויה וחוסר קריאת המפה, הדרג המדיני לא התייחס אליו ברצינות הראויה. זה איום המנהרות. האיום הזה התגלה מבעוד מועד, ונמנע אסון מאוד מאוד גדול, ופיגועים מאוד מאוד רצחניים, וברובו הגדול הושמד. ולכן אי אפשר לדבר כאן על מצב שהוא דומה למצב שהיה ערב המבצע. נכון שיש משהו מאוד סיזיפי, ואולי יש כאלה שזה מייאש אותם, העובדה שאנחנו בסבבים בלתי נגמרים, אבל מוכרחים לראות את הדברים גם בפרספקטיבה היסטורית, ולהבין שזה גורלו של המפעל הציוני מרגע היווסדו. ועם הדבר הזה צריך להתמודד, אבל בו בזמן לא להחמיץ שום הזדמנות לפתור את הדברים בדרך מדינית, כי שום סכסוך לא נפתר בעימות צבאי. זה לא היה מעולם. את השקט המיוחל, נסלי, רק עוד משפט אחד, את השקט המיוחל תמיד השגנו בהסדרים מדיניים, את השלום עם מצרים, את השלום עם ירדן, אף פעם לא במלחמה. לכן בצד העוצמה הצבאית חייבת להיות כל הזמן חתירה לנצל את ההזדמנויות המדיניות שנקרות בדרכנו. מנסים, כך זה נראה. תודה רבה לך, חברת הכנסת יחימוביץ', ותודה רבה גם לשניכם. כולנו מדברים פה באולפנים, וגם שלי יחימוביץ', תושבי הדרום נופלים עליהם טילים. לכן צריך לעשות ולהפסיק לדבר. רבותיי, תודה רבה, וגם לך גברתי. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, ויד נשוב. ברגעים כאלה אני מוכנה לעמוד על הרגליים כל היום. סודות מתוקים, הקונדיטוריה עם קרין גורן, הערב ב7:15. הדו-קרב שלכם מתחיל עכשיו. זה היה מחזה מזעזע. אני לא יכולה לראות את זה. זה מה זה עצוב. זה אבא של הילדים שלה שעכשיו שוכב שם. מי דמיין שזה יהיה ככה, אה? עד סוף העולם, ראשון אחרי החדשות בערוץ 10. אני אסביר לך, אתם חבורה של נשים שאני עומד כבר לקבל התמוטטות עצבים, שיגעתם אותי לגמרי, כולכם! חמודה, שונא מתנות תחיה! אוהב מתנות תחיה יותר טוב. פספסתי באמת זמן יקר שלי בשביל הכלבה הזו. הייתי אומר, סליחה? צבועה, וירצח אותה! We gotta be happy! ביום שני, ב9 בדיוק, הסדרה הכי עשירה בטלוויזיה חוזרת בפרק כפול. כמה אלוהים יכול להפתיע אותי. ביום שני, ב9 בדיוק, המאושרות החדשות חוזרות. אני חומרני גאה. אני חומרני גאה הומו. המאושרות החדשות כפול 2, הפרק הכפול. שני בערוץ 10. חשבתם שמצאתם את דירת החלומות במחיר מציאה? מיהרתם לשלם וחיכיתם למפתח? תמשיכו לחלום. אין מפתח, אין דירה, והלך הכסף. בשלישי, דירה שעולה 1.5 מיליון, מביא אותה במיליון, באמת, האקסטרה שאתה מחפש כל חייך. קולבוטק חושפת את עוקץ הנדל"ן. אמרנו, תחזיר לי את הכסף. והחזיר? יחזיר אוויר. הוא מוכר דירות לא שלו, כדי לברוח עם המיליונים. קולבוטק, שלישי אחרי החדשות. Why can they spit on us when we can do nothing? أسامة رحمه الله أحسن شخص في هذا الزمن. You're the generation that say no more. No more. איך נולד תא טרור? If they kill me, I became shaheed, inshallah. על האסלאם, הפרק השלישי, רביעי אחרי החדשות.
Shalom, my name is Laura Aronson. I'm 24 years old from London, England, and I'm on a 5-month Missal program called Woodges. Right now we're at Save a Child's Heart, which is an amazing charity that brings children from all around the world to Israel to receive heart surgery. There's a fantastic vibe here at Save a Child's Heart. The kids are always so happy. The volunteers are always so full of energy. I wanted to learn more about the culture and my Jewish identity. I definitely recommend anybody coming on a 5-month Missal program because it enables you to no longer be a tourist in this country but actually learn and live like an Israeli. זה המסע שלי. פרויקט מסע המשותף לממשלת ישראל ולסוכנות היהודית מחבר עשרות אלפי צעירים יהודים מהעולם לישראל למסע של סמסטר עד שנה. יש לכם מכרים בחול שתרצו לצרף למסע? ספרו לנו. לפרטים חייגו כוכבי 9897. מסע בישראל, אהבה לכל החיים. שלום לכם גבירותיי רבותיי, שלום אבי. לילה טוב לכם, צינור לילה. שלום נוגה. שלום סיוון. שלום גם לכם. שלום לכם. הנה לפניכם הפנים האמיתיות של יוסי גיספן. תודה, זה לילה טוב. תודה רבה ששבתם אלינו. אנחנו ממשיכים במשדר המיוחד הזה, מסקרים את התחדשות ירי רקטות לעבר ישראל, התחדשות התקיפות האוויריות בעזה, וניסיונות לקדם את המגעים שנתקעו, כך אפשר לומר, בקהיר. כאן איתי באולפן דני גילרמן לשעבר שגריר ישראל באום, ירון בלום בכיר בשב"כ לשעבר, ואלוף משנה במילואים קובי מרום ששב אלינו. שלום לשלושתכם, מיד נהיה איתכם. אני רוצה לפנות לגבול הרצועה, שם נמצא אורלר כתבנו הצבאי. אור, אנחנו נשמח לשמוע, ראינו תמונות שמגיעות מעזה של אש לעבר אזורים בנויים, אש מהאוויר. מה עוד אפשר לומר על פעילות צה"ל שם בעת האחרונה? טוב, בואי נדבר רגע באמת על הכוח הזה. אנחנו נמצאים כאן עם חטיבת הנחל בצפון רצועת עזה, מול צפון רצועת עזה. את רואה איך זה נראה כאן. החיילים פה, יום שישי בערב, כבר לדעתי משהו כמו 8 שבועות שהם מגויסים מהחיפוש אחר הרוצחים והגופות של הנערים בשטחים במבצע שובו אחים, יצאו מהעיירה בית חנון בצפון רצועת עזה והתמקמו פה עם הנגמשים ועם הכוח שלהם כאן מול צפון הרצועה, כאשר בעצם מה שאומרים לחיילים פה המפקדים, תהיו מוכנים לכל אפשרות, תהיו מוכנים לחידוש לחימה, אבל נדמה לי שגם הכוחות הקרקעיים פה מבינים שהתכלית לכניסה מחודשת בהחלט לא מובנת מאליה. צריך למצוא פה איזושהי מטרה וצריכה להיות פה תכלית. הכוחות פה עברו לחימה מאוד מורכבת בבית חנון. אגב, החיילים האלה כבר יצאו הביתה ל-24 שעות, חזרו. הם אומרים לנו שהם מבחינתם רעננים להמשיך עוד חודש ככה בתוך רצועת עזה, אבל השאלה כמובן היא לאיזו תכלית. לכן כרגע ההחלטה היא למקד את התקיפות, למקד את האש של צה"ל מן האוויר. אנחנו יכולים לדווח על משהו כמו 40 תקיפות מאז שעות הבוקר ברצועת עזה. אנחנו רואים שהנפגעים יחסית מעטים, כמה פצועים וילד הרוג על פי דיווחי הפלסטינים, ילד בן 10 שנקלע למקום לא נכון שצה"ל תקף אותו מהאוויר לצערנו. אבל את רואה גם בתקיפות עצמן, מדובר בתקיפות שהייתי אומר לא בדיוק מטרות איכות. פה עמדה של מרגמות, שם שדה שבו מטמינים רקטות, לא משהו שיביא את החמאס להתחנן להפסקת אש. אני רוצה לשאול אותך בעניין המנהרות. אנחנו אומנם רואים שחמאס יורה ירי, נקרא לו בלשון המעטה מדוד, ולא יורה לעבר תל אביב, לא יורה לעבר ליישובים כאלה. כן מגביל במידה מסוימת את הירי שלו, גם המתקפות הצהליות הן מוגבלות במידה מסוימת. האם יש איזשהו חשש באזור שבו אתה נמצא משימוש במנהרות ההתקפיות, מהפעלה של הנשק החמאסי הזה במהלך השעות, ימים הקרובים? ודאי שיש חשש, כי אני מזכיר לך את כל האמירות. צה"ל השמיד את 32 המנהרות הידועות, תמיד מדגישים את המילה הזו. הערכה היא שייתכן שיש עוד מנהרות שלא יודעים עליהן, תמיד לוקחים את זה הייתי אומר, הערכה פסימית, הערכה מרחיבה, ולכן בין היתר הכוחות האלה נמצאים פה. אנחנו נמצאים ליד אחת מפתחי המנהרות שהייתה כאן באזור הזה, סמוך לאחד הקיבוצים בצפון הרצועה, ובהחלט הכוחות נמצאים פה בין היתר כדי לתת מענה
מהיר לאפשרות של הוצאת פיגוע דרך המנהרות, כפי שראינו בשבועות האחרונים. לכן גם כוחות צה"ל רבים נשארו בתוך היישובים, בתוך הקיבוצים, בתוך המושבים, שאומנם סופגים פגיעות של רקטות, של פצמרים ביממה האחרונה. ואני חייב לומר לך, התושבים בדרום הרבה יותר מודאגים ממנהרה כזו מאשר עוד פצמר ועוד קסם, כפי שהם לצערנו התרגלו ב-14 השנים האחרונות. ולכן גם השרש פה של הכוחות היא בפירוש אמירה שנועדה לתת לתושבים כאן בדרום ביטחון, על רקע אותה אמירה של הרמטכ"ל, של אלוף פיקוד דרום סמי תורג'מן, חזרו הביתה. וכמו שאמרתי לך גם קודם, יש כבר ביקורת בתוך מערכת הביטחון. ראש השב"כ לשעבר יובל דיסקין מפנה שאלות לרמטכ"ל ולאלוף פיקוד דרום, למה אמרתם להם לחזור אם לא חשבתם שהסבב הזה נגמר? כן, בהחלט כבר ביקורת בתוך המערכת הביטחונית. אור, תודה רבה לך על העדכון הזה. עם חידוש הירי נותרו הרבה תושבים, אז ממש רגע לפני כניסת שבת מצטרף אלינו על קו הטלפון תת-אלוף צביקי טסלר מפיקוד העורף. אז שלום לך, אם תוכל לתת בצורה ממוקדת מה ההנחיות לתושבים בדרום במהלך השבת הזו? ההנחיות הן ברמה עקרונית הן נשמרות, ואני רוצה להדגיש שחשוב מאוד שאנחנו נמשיך לשמור על ההישג של האזרחים בעורף, שכמובן נובע גם מהשילוב של כיפת ברזל, אבל גם ומאוד בגלל ההתנהגות של האזרחים. ואני מזכיר, אנחנו שומעים אזעקה, אנחנו נכנסים למקום הכי מוגן שיש. רצוי שזה יהיה ממ"ד בעדיפות ראשונה, מרחב מוגן, מקלט, אם לא, חדר פנימי, חדר מדרגות כמובן נותן את המענה, ובמקרה שאין לנו את האפשרות הזאת ואנחנו נמצאים בשטח פתוח, אז שוכבים. השכיבה ובמקום העמידה מפחיתה בצורה מאוד משמעותית את הסכנה, שמים ידיים על הראש, ותמיד במקום הכי מוגן שיש אנחנו ממתינים 10 דקות. יש את סכנת השברים והנפלים, וצריך להיות ערניים לעניין הזה. וזה גם המקום להזכיר, לא נוגעים בנפלים, לא נוגעים בשברים, מתקשרים למשטרה, מזמינים אותה, ובעצם הם מתרחקים ממקום האירוע. אלה ההנחיות העיקריות. אנחנו גם נכנסים לקראת שבת, אז הדברים נכונים גם למתפללים בבתי הכנסת, לדעת איפה המרחב המוגן בבית הכנסת, לדעת את סידורי היציאה, ואם נשמעת אזעקה, לעשות את הדברים בצורה זהירה ובטוחה. אוקיי, תת-אלוף במילואים צביקי טסלר, תודה רבה לך שרעננת אותנו ואת צופנו. ירון בלום, בכיר שב"כ לשעבר, אז עכשיו אנחנו נמצאים מול סיטואציה חדשה, או שמה שאנחנו רואים עכשיו מניסיונך במסעים ומתנים עם חמאס, ויש לך כזה, פשוט בכיפופי, אתה יודע, בהפגנת שרירים, בכיפופי ידיים, כולם מנסים לשפר את העמדות? זה לא כולם, זה חמאס מנסה לייצר אש כדי לנהל משא ומתן שהוא ירוויח משהו מהעניין הזה. הוא בסך הכל נלחץ לפינה, הוא הפסיד את המערכה, ועכשיו מנסה קרב שוחות אחרון, הוא רוצה להכניס את ישראל לירי, הוא רוצה לסבך את ישראל בירי, ותוך כדי זה ננהל משא. ירון, רגע, אנחנו מנסים לתקן את המיקרופון שלך, כי קשה לנו לשמוע אותך. אני רוצה לשאול אותך, דני גילרמן, רואים שבתקשורת העולמית יש איזושהי פרשנות לכישלון השיחות, דווקא בגלל יציאה מוקדמת של המשלחת הישראלית. כך לפחות זה איזה קו שתופס שם. עשתה טעות המשלחת הישראלית שחזרה לפנות בוקר או בערב, לא משנה לאיזה דיווח אתה מקשיב, לפני שהסתיימה הפסקת האש בקהיר? אני לא חושב שנעשתה טעות. אם בכלל נעשתה טעות, אולי זה היה בעצם היציאה לקהיר. אני חושב שהבעיה העיקרית שלנו היום זה שאנחנו לפחות נתפסים כמי שנגרר ומגיב, ולא כמי שיוזם ומוביל. תקחי את אתמול בלילה. מדינה שלמה עצרה את נשימתה, ספרה את הדקות עד 8 בבוקר, כדי לראות אם החמאס יקיים את הפסקת האש או יפר את הפסקת האש. זה לא דרך שבה מדינה ריבונית מתנהלת. אני חושב שהגיע הזמן שישראל תתחיל ליזום. אני חושב שמה שאנחנו צריכים לעשות זה לא לשלוח את המשלחת חזרה, לא לנהל משא ומתן תחת אש, להודיע שאם עד מחר ב8 בבוקר חמאס לא מפסיק לירות, אנחנו מסמנים מטרה מאוד מאוד ברורה, בין אם זה ראשי החמאס, גם אם בקטר או בסוויטות או במלונות פטריים או בעזה, ללכת עד הסוף, ומעבר לזה, בו זמנית, ללכת למבצע מדיני, לבליץ מדיני. אז בהקשר המדיני הזה, אני רוצה שבוא נצפה ביחד, באיך התקשורת העולמית תופסת ומשדרת את סופה של הפסקת האש הזו.
Here's our top story. Israel pulls out of talks in Cairo after the end of Gaza's 72-hour ceasefire. The picture from Cairo, we now know that an Israeli delegation left the Egyptian capital before the end of this 72-hour truce, despite the fact there had been a lot of international pressure, despite the fact that talks have been going on very intensively even through the night. At some stages, it seems that the two sides, both Israel and Hamas, talking indirectly to each other, remain extremely far apart. Hope has faded for an extension on a temporary ceasefire between Israeli forces and Hamas fighters. The truce expired at 8 a.m. Friday, and both parties have resumed fire. A Palestinian negotiator told NHK that talks broke down after Israel rejected their demands. טוב, ישראל מצטערת עכשיו, גם אם נגיד התקשורת עוינת וכולי וכולי, תמיד אנחנו נתפסים כחזקים והם כחלשים. הסיפור של המשא ומתן מצטייר בעולם עכשיו כמו איזה משחק מאוד קשה ישראלי, התעקשות ישראלית, לא נותנים לחמאס אפילו לא הישג מדומה לחזור איתו הביתה. אתה אומר, בכלל לא היינו צריכים ללכת לשיחות האלה. כן, אני חושב שהמשלחת שיצאה לשם, א', אני מכבד מאוד את כל חברי המשלחת, אבל כולם גנרלים, לא היה שם דיפלומט אחד, אני לא חושב שזה הוכן כמו שצריך. אני חושב שמעבר לזה, המשא ומתן האמיתי צריך להיות בין ראש הממשלה לבין סיסי. אנחנו צריכים לגמור דברים עם המצרים ועם האמריקאים, ולא לנהל משא ומתן עם החמאס. אני חושב שעצם הכניסה למשא ומתן עם החמאס היא טעות. אני חושב שישראל צריכה סוף סוף ליזום, להתנהג כמדינה ריבונית. אנחנו צריכים לסגור דברים עם האמריקאים, לשקם את מערכת היחסים עם האמריקאים, לסגור דברים עם סיסי, שאנחנו מאוד מאוד היינו רוצים לראות אותו משקם את המנהיגות המצרית על העולם הערבי, ובו זמנית לצאת לבליץ מדיני של מפגשים, לא שיחות טלפוניות שמתנתקות, של ראש הממשלה עם נשיא ארצות הברית, עם הנשיא סיסי, של שר החוץ, או מי שיכול במשרד החוץ. טוב, האמריקנים עכשיו עסוקים להם בעיראק, נכון? הם פחות פנויים לרשותנו, וגם נדמה לי שהם די נתנו למצרים להוביל את הסיפור הזה. אומרים לנו, כולם המצרים לוקחים את הזמן. ירון, רצית... אנחנו לא מנהלים משא ומתן עם חמאס, לדבריו של דני. אנחנו מנהלים משא ומתן עם המצרים, אנחנו מנהלים עם מדינות אחרות, וחמאס נמצא במקום אחר, במטה המודיעין המצרי, והמצרים מנהלים איתו את המהלך. זה הפרטנר שלהם לדבר לגבי הפסקת אש. מישהו אחר לא יעשה את הפסקת אש. ולכן אני חושב שמה שאמרתי קודם, לפני שהרמקול נקטע, אני חושב שנכון לא לנהל משא ומתן כשהתותחים יורים של החמאס או שהרקטות נורות על ידי החמאס, והמשלחת הישראלית עזבה כשהתחילו האיומים האלו, ואני חושב שנכון באמת לתת את הזמן לאותו משא ומתן, שהחמאס מנסה, תמיד הוא מנסה למקסם את ההישגים, ומבחינתו, כמו שהוא רואה את זה, אם הוא יכניס אותנו חזרה לתוך עזה, ויהיו נפגעים מהצד הפלסטיני, אותם אזרחים מסכנים, שיפגעו תוך כדי לחימה, זה תמונת ניצחון שהוא מחפש לייצר, שהוא לא יצליח לייצר לפני זה. כי בכל ניסיונות הפיגוע המשמעותיים שלו הוא נכשל, הוא מנסה שוב לייצר את אותה תמונה שתעזור לו בנכסים במשא ומתן מול המצרים אל מול ישראל. קובי מורם? תראי, נסלי, אני חושב שיצאנו למבצע הזה קודם כל כדי לנסות ליצור מציאות אחרת, לאורך זמן. ואני מציע שלא נתבלבל על זה גם עם הימים הלא פשוטים שקיימים ועוד יהיו. אני מעריך תהיה פה התשה של מספר ימים. אני רוצה להגיד לך, אני פגשתי אתמול חלק מהלוחמים שיצאו מעזה, ומה שיוצא מהשיחה איתם, שהחמאס ישתפר, הוא אויב לא פשוט, אבל זה אפשרי. ולכן, במציאות הזאת של מה עושים, אני מסכים עם דני, צריך להכתיב את סדר היום, אבל באותה מידה גם החמאס וגם אנחנו צריכים לדעת שצה"ל יכול להיות מוכן גם לפעולות עמוקות בצה"ל, בעזה, בצורה אפשרית, ובסוף, למרות המציאות הזאת, אנחנו צריכים להפגין נחישות כדי להגיע בעוד מספר שבועות למציאות אחרת של היעדר התעצמות בעזה והתמודדות עם חמאס מוחלש, מה שאולי ייצור מציאות אחרת. אני חושב שזו המחויבות שלנו לתושבי הדרום אחרי 5 שבועות של מאבק. אוקיי, רבותיי, תודה רבה. אלי לוי בקיבוץ משמר העמק, שם מתכוננים תושבי קיבוץ נירים מהדרום לארוחת שישי הרחק מהבית. שוב, יש לומר, שוב ארוחת שישי הרחק מהבית. נכון, נסלי, ארוחת חמישית במספר בחודש האחרון, מאז החל מבצע צוק איתן. הנה כאן חדר האוכל של קיבוץ משמר העמק מתחיל ומתמלא בתושבי קיבוץ נירים, ואיתנו משפחת מאיר. דורון, בשעה הזאת הייתם צריכים לעשות על האש בקיבוץ נירים, לחגוג את סיום המבצע. נכון, היינו אמורים לעשות
את סיום המלחמה בקיבוץ נירים, על האש בקיבוץ. ובמקום זה אתם פה. ובמקום זה אנחנו פה. עד מתי? עד מתי? מנהלה יודעים. שיהיה שקט נחזור. כן, נסלי, ראינו פה משפחה אחת, ויש פה עוד עשרות משפחות מקיבוץ נירים ומכל כל יישובי עוטף עזה שנמצאים פה, וגם אשתו של דורון טס, עלית לארץ מהפיליפינים, השתקעת בישראל, האמנת שככה יטרטרו אותך? עוד מבצע ועוד מבצע? כן, זה לא קל וזה לא פשוט. אנחנו פה עם שתי בנות שלנו, זה כבר אנחנו פה חודש ימים. אנחנו שמחים היום, חזרנו לבית שלהם, אבל הנה, אנחנו כאן עדיין ערב שישי, כאן במשמר העמק, ואנחנו רוצים מאוד לחזור לבית שלנו. התיקים כבר היו ארוזים, אתמול ראיתי אתכם כבר ארוזים. הכל ארוז, הכל מוכן, רק לסגור את הדלת ועולים לאוטובוס ונחזור הביתה. אבל אי אפשר לחזור ככה. עם פלסמה, עדיין עם פלסמרים, רקטות. אני רוצה שהבנות להסתובב בחוץ כמו... שיהיה להם ביטחון, לתת ביטחון לכל עוטף עזה. דורון, אתה 49 שנים בקיבוץ נירים, זו התקופה, בפעם הראשונה שאתה מערער ככה במחשבות, אולי לצאת משם. יש מחשבות, אבל אנחנו איתנים, חזקים, ונמשיך להיות בנירים. עד 120. תודה לדורון, תודה לטס, נסלי, בחזרה עלייך. תודה רבה, נאחל להם סעודת שבת שקטה, תודה רבה אלי. אנחנו מסיימים כאן את חלקנו, אבל כמובן ממשיכים בעדכונים כל הזמן. מיד יהיו כאן אלון בן דוד וטלי מורנו עם שישי, אבל כעת אנחנו שבים אליך אלמוג בוקר בקיבוץ אור הנר. גם שם קיוו לערב שישי שקט, ראשון מזה הרבה מאוד זמן. כן, בהחלט קיוו שאת סוף השבוע הקרוב, לפחות סוף השבוע החמישי, מאז החלה הלחימה, הם יעבירו בשקט ויוכלו לבוא לחדר אוכל ולאכול יחד כולם כשאין התראות של צבע אדום, אבל כמו שיכולנו לראות לאורך כל היום הזה, היישובים בעוטף עזה מתמודדים שוב ושוב עם ירי של רקטות. מאז הבוקר כבר יותר מ-55 רקטות ששוגרו לעבר האזור, ורוב הירי, צריך לומר, ליישובים בעוטף עזה, גם לכאן, למועצה האזורית שער הנגב, גם למועצה האזורית חוף אשקלון, אשכול, וגם לאזור אשקלון. כזכור, במהלך היום הזה יש לנו 3 פצועים כתוצאה מהירי. באחד המקרים פיצצת מרגמה מתפוצצת סמוך לאחד היישובים. 2 בני אדם שהיו באותה שעה ברכב לא מספיקים להגיע למרחב מוגן, אז הם עושים מה שהם צריכים לעשות, נשכבים על הרצפה, רסיסים פוגעים בהם. אחד מהם נפצע בינוני עד קשה, עוד אחד נפצע קל. צריך לומר שמצבו של הפצוע בינוני עד קשה כבר השתפר, הוא מוגדר כעת בינוני. זמן לא רב לאחר מכן שוב נפילה, לא רחוק מאותה נפילה ראשונה שדיווחנו עליה, גם שם פיצצת מרגמה שמתפוצצת בתוך יישוב. 2 בני אדם לא מספיקים להגיע למרחב מוגן, נפגעים קל מאוד מרסיסים. לאחר מכן רקטת גראד שפוגעת פגיעה ישירה בבית בסדרות, גם שם הרבה מאוד מזל, בית ריק, דיירת אחת שהייתה בדירה סמוכה לא נפגעת. הרקטה אומנם פוגעת במבנה, אבל לא גורמת לנזק בבית שלה, והיא נפגעת חרדה בלבד, מטופלת במקום, וכך זה היה לאורך כל היום הזה. אומנם ירי למרכז לא היה, אבל היישובים בעוטף עזה סופגים כמעט בלי הפסקה. זו הסיבה שלמעשה התושבים בעוטף מתבקשים להיות במהלך היום הזה כל הזמן ליד מרחבים מוגנים, מרחק של 15 שניות, מה שמקשה מאוד על שגרה בימים האלה, וזאת גם הסיבה שלא מעט תושבים, כמו שיכולתם לשמוע, רצו מאוד לחזור ולעשות כאן את השבת, אבל בסופו של דבר הם מחליטים להישאר לפחות עוד סוף שבוע אחד בצפון. בסך הכל אנחנו מדברים על משהו כמו 20% מהתושבים בעוטף, 80% כבר חזרו גם במהלך הימים האחרונים, חלקם אפילו גם במהלך הבוקר הזה, ופיקוד העורף בעקבות הירי לעבר האזור משנה את ההנחיות הבוקר. אמנם הייתה חזרה מלאה לשגרה, אבל בעקבות הירי מחליטים כמה החלטות. אחת מהן, אין יותר ריכוז של אוכלוסייה, לא יותר מ-300 איש באזור הדרום, לא יותר מ-1,000 איש במרכז. כל המקלטים נפתחים, והערכה היא שהירי יימשך גם במהלך הערב הזה.
שלום לכם וערב טוב, שלום אלון. שלום טלי. מי שלרגע בטעות חשב אולי שמבצע צוק איתן יסתיים ושתושבי הדרום יכולים לחזור ולישון בשקט הלילה, טעה. חמאס הזכיר לנו הבוקר ששום דבר עוד לא סגור, שהוא עוד לא מניף דגל לבן. אחרי 72 שעות, 3 ימים, השקט הזה הופר והירי לעבר ישראל חודש. הנה תחילה סיכום היום הזה. הפסקת האש הסתיימה מאז השעה 8 בבוקר, מתחים לעבר עוטף עזה ואזור אשקלון. הרגע היה 8 בבוקר, היה צבע אדום, רצנו. פיצצת מרגמה שמתפוצצת, 2 פצועים, אחד במצב בינוני עד קשה ואחד במצב קל. The truth is they broke the ceasefire at 4:30 and we waited until 10:30, so we did 6 hours and I think we had some 20 rockets and mortars fired into Israel before we did respond. מצח של 4 רקטות, אחת מהן פוגעת פגיעה ישירה בבית המגורים הזה. אני לא יודעת מה קרה. אני רק יודעת ששמעתי דיבור היסטרי. לא הספקתי להגיע, שמעתי כבר את השריקה של הקסאם. ההדף של הנפילה, אני עפתי. We're not only fighting a battle here for justice, we're fighting here a battle for the truth. לא שגרה, כי אנחנו כל הזמן עסוקים בלהרוס ולחפש את עצמנו במקום אחר. אנחנו חותרים מתי שגם לא הצבע האדום. וזה עוד לא נגמר כמו שזה נראה. אלון, קצת על מה שקורה בשטח עכשיו, וצה"ל כן החליט לתקוף במהלך היום הזה. כן, אבל התקיפות צריך לומר בסך הכל מדודות. אני לא מזהה בהנהגה הישראלית איזשהו רצון לחדש את הלחימה במלוא עוזה כמו שהכרנו אותה, לפחות גם לא בשבוע הראשון של צוק איתן. יש איזו תחושה, תשמעי לדעתי הערב הזה הרבה פעמים את המילים איתותים ושיח של תותחים ודיאלוג באש. משום מה ישראל מתייחסת באיזושהי הבנה וסלחנות, הייתי אומר, לירי הזה של חמאס. מגיבה, אבל קצת כדי לצאת ידי חובתה, כאילו שהאש הזו היא המשכו של המשא ומתן באמצעים אחרים, באמצעים קטלניים, כאשר גל ראשון של תקיפות מגיע אחרי המתחים של הבוקר, ומספר של יעדים נתקפים, ואלה כבר תמונות מהגל השני של התקיפות שקורה היום אחר הצהריים. אז יש תקיפות, יש מטרות. אני מניח שגם עצם העובדה שעזה חזרה לחצי שגרה מייצרת עבור חיל האוויר יותר מטרות ממה שהיו לו, כי אנשים קצת מסתובבים, וגם אנשי החמאס מן הסתם כבר חלקם יוצאים מהמחילות שלהם, והעיניים עדיין נשואות לקהיר, לאיזושהי בשורה שתגיע משם. האם הפסקת האש הזו הולכת להתחדש? עוד לפני שהוחלט על הפסקת האש הזו, בחלק הראשון של סוף המבצע הזה, כבר שמענו כמה מפקדים בשטח, אני לא מדברת על צמרת ראשי מערכת הביטחון, שרצו להמשיך את הפעולה, שרצו להיכנס היום אחרי הירי הזה, אחרי שהבנו שזה לא נגמר, ואפשר להבין היום שחמאס די מוביל את המערכה ככל העולה על רוחו ולפי מה שהוא רוצה. אתה שומע היום מהמפקדים הגבוהים יותר איזשהו כן רצון להמשיך את הפעולה הקרקעית, לנסות כן לפעול אחרת ממה שפעלו עד עכשיו? עדיין לא. הצמרת, גם הצבאית וגם המדינית, מפגינה חוסר רצון מובהק מללכת ללחימה רחבה, אבל נגעת בנקודה מעניינת. עם סיום השלב הקרקעי ועם יציאת הכוחות מעזה, מפקדי הכוחות, בעיקר מפקדי החטיבות, מפקדי הגדודים, מפקדי הפלוגות, מפגינים המון ביטחון עצמי. כלומר, הם הרגישו שהיו להם כמה ימים קשים בהתחלה, הם הסתגלו, הם למדו את השטח, והם מנסים לשדר לדרגים שמעליהם. זה בסדר. אם תחליטו שאנחנו צריכים להיכנס עמוק יותר, אנחנו יודעים לבצע את המשימה הזו. סליחה שאני קוטעת אותך, אבל בעודנו מדברים, אנחנו רואים עכשיו יציאות של רקטות בשמי עזה. כן, ואנחנו מיד נראה לאן הרקטות האלה הולכות. אומרים שאולי לכיוון באר שבע, תכף נראה את האזעקות שהתעדכנו אצלנו. אז כן היה דין ודברים בעניין הזה של להמשיך את הפעולה כדי לא היה דין, אבל יש באמת תחושה שהדרג השדה של צה"ל, זה מזכיר לי קצת הימים שקדמו לחומת מגן, והנה אנחנו רואים עכשיו אזעקות בבאר שבע. בואו אולי נלך לשטח לאלמוג בוקר ונשמע ממנו מה קורה. אלמוג, אתה בקיבוץ בעוטף עזה?
ודיברנו, אלון וטלי, לאורך כל היום הזה על כך שלקראת הערב הירי יגיע גם לערים הגדולות. במהלך רוב היום הזה, רוב הרקטות לעבר היישובים בעוטף עזה. עכשיו אתם יכולים לראות אזעקה גם באזור באר שבע, גם ביישובים הסמוכים לבאר שבע. זה בפעם הראשונה במהלך היום הזה. עד עכשיו רוב הרקטות לעוטף ולאזור אשקלון. נכון לעכשיו עדיין קשה לומר אם יש נזק או נפגעים כתוצאה מהירי הזה. עכשיו צריך גם לזכור, יש גם מערכת כיפת ברזל באזור, אבל זה מה שצפוי במהלך השעות הקרובות. ירי שנמשך כל הזמן, גם במהלך היום הזה, גם במהלך השעות הקרובות. ואמרת, אלון, קודם לכן, שלא רואים רצון של הממשלה אולי ללכת למשהו יותר עמוק, וזה מאוד מכעיס את ראשי הרשויות בעוטף עזה, שראש הממשלה הבטיח להם בשיחה אישית שזה מה שיהיה אם מתחדש הירי לעבר האזור, ומה שהם רואים היום זה תקיפות נקודתיות שלא עושות נזק גדול מדי, ובטח לא עוצרות את האש לעבר האזור. החשש שלהם במהלך היום הזה שהשגרה הזאת של ירי של 40-50 רקטות לעבר היישובים בעוטף עזה תתקבל בהבנה בצד הישראלי. תודה רבה אלמוג, ורק נאמר שכאן איתנו באולפן כתבנו המדיני מואב ורדי, פרשננו הפוליטי רביב דרוקר, כתבנו לענייני ערבים חזי סימנטוב, ופרשננו לענייני ערבים ישועלה ויששכרוף. ערב טוב. מואב, עוד קודם, מה קורה בדרג המדיני בשעות האלה? נראה לי שהרבה מאוד, בוא נאמר לפחות, מנסים להבין מה בעצם הצד השני רוצה. אני יכול להגיד לך שעד אמצע הלילה, ממש עד השעות הקטנות של הלילה, לא היה ברור האם חמאס פניו להארכת הפסקת האש ואפשר לסגור עניין, או שפניו להתעקשות ועמידה על עקרונותיו ואותו נמל ימי. זה אנחנו מנסים להבין גם בשעה הזו, אבל המשלחת הישראלית כבר הייתה בקהיר וחזרה עם הירי הזה. ולכן המשלחת הישראלית בסביבות 4 בבוקר, 3-4 בבוקר, מבינה שאי אפשר לסגור עם חמאס כלום, עולה על המטוס, נוחתת פה ב7 בבוקר עם הידיעה, עם ההבנה שחמאס פניו לירי. חמאס הצהיר שאם לא תהיה הערכה של הפסקת האש ולא יהיה סיכום הוא הולך לירי. זאת ההבנה שמגיעה את המשלחת הישראלית בבוקר. עכשיו תראי, טלי, תראי אלון, הדרג המדיני בישראל נמצא בצומת שבערך כל אלטרנטיבה שבה הוא בוחר היא גרועה. אם הוא בוחר להבליג, מה הוא יגיד לתושבי הדרום? איך הוא יכול להבליג? אם הוא בוחר להיענות ולא ללכת להסדרה בקהיר, הוא חוזר למצב של שקט יענה בשקט, ירי יענה בירי. זה לא הסדרה, זה לא מייצר שום יציבות או יכולת